נגיד לדוגמה, שאומרים לך פוגעים פה, אבל מה את רוצה? זה לא את. לא, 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 אבל זה לא את. לא, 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 זה אני, זה כאילו זה אני, אני כבר מעדיפה שתפגע בגוף, אני כבר מעדיפה שתפגע בגוף, בחלק הגוף הזה, מה שם בכל, אגב, אבל מה יש לך? זאת אומרת, זה לא משנה מה, אני אתן לך דוגמה. יש הרבה אנשים שהיו מוכנים להיות חולים, תמורת זה שהקבוצת כדורגל שלהם לא תפסיד. נכון, מה אני בא להגיד? אני בא להגיד, בוא נניח שלוקחים לך את הגוף. ניקח לך את הגוף, אין גוף. אוקיי, עכשיו מה קורה? התודעה שלך משוטטת, נגיד, מה עושה? משעמם לה, כמובן. אז פתאום הולכת ומתמכרת לאיזה משהו. פתאום את הולכת כל יום לפארק. אוקיי, נגיד, סתם בוא ניקח תרחיש. את הולכת לפארק, בוא נגיד, נחשוב... אני מתה. אבל בואי נגיד את זה, תגיד שאת חיה, נגיד שאת חיה, נגיד שאני עושה קסם, תשתי את זה, אין לך יותר מחלות בגוף, בסדר? זאת אומרת, הנה, אין לי מחלות בגוף, אני לא אסבול, אני אסבול פחות. בואי נגיד, ניקח אותך, ניתן לך לשתות כוס פלאים, אין לך יותר מחלות בגוף, הפך לגוף חסין, איזה. את חושבת שתסבלי פחות? תסבלי אותו דבר. למה תסבלי אותו דבר? מה יעשה בן אדם כמוך, בריא, שאין לו שום מחלות, שום דבר? את לא צריכה לעבוד, לא צריכה לאכול, לא צריכה זה, לא צריכה זה, אוקיי, מה עושים? אז הולכים, מטיילים, נכון? מה יש לעשות? ואז את מטיילת, אז מה קורה לך? משעמם לך. ואז מה קורה שמשעמם לך? את מתחילה להתעניין במשהו. אז הוא מתחיל לעניין אותך, ואז הוא מתחיל להיות חשוב בעינייך. משהו חשוב בעינייך, מה את לא רוצה שיקרה? את לא רוצה שיעשו אותו. ואז פתאום את שומעת מישהו שאומר רק את האופציה, אתה יודע, אנחנו שוקלים את העץ הזה להזיז לשם? שמה עשו כזה דבר? למה? כי כל הפוקוס שלך נמצא על העץ, כי את הזדהית עם הדבר. זאת אומרת, נגיד לדוגמה עכשיו, נגיד שעכשיו תלכי לפארק, תשני. תשני מישהו שאומר, אנחנו שוקלים את כל העצים לחתוך. זה לא יציק לך כל כך, למה? כי יש לך דברים אחרים שמציקים לך יותר. כי את יותר מוטרדת מה יקרה לגוף הזה, מאשר מה יקרה לעץ שם. אבל אם לא יטרד אותך מה יקרה לגוף הזה, אז יש מלא דברים אחרים שאפילו להטריד אותך. את רוצה להיות שלהטריד אותך? להטריד אותך בעיות אחרות. הרעיון הוא שזה לא משנה אם יש לך גוף או אין לך גוף. הגוף הוא לא הבעיה. ניסיתי להסביר לך את זה הרבה פעמים פעם. הגוף הוא לא הבעיה. הבעיה היא שאת נעולה על משהו. אני רוצה שזה יהיה ככה, ועכשיו אני לא רוצה שזה ישתנה. אז מבחינת הנקודה. זה ההזדהות שלי. אז זה לא משנה לגוף או אין גוף. את יכולה מחר להזדהות עם דבר אחר. נגיד בן אדם דתי יכול להגיד, אני רוצה שבית המקדש יהיה קיים, ולא אכפת לי למות למען זה. זאת אומרת, הכאב הגוף שלו לא אכפת לו, אכפת לו האידיאל שלו. נגיד חיילים לדוגמה, חיילים בקרב, פחות אכפת להם מהגוף של עצמם, ויותר אכפת להם מזה שהמחבלים לא ייכנסו. זאת אומרת, שבסך הכל הפוקוס, במקום להזדהות עם הגוף, הוא הזדהה עם גוף אחר. כאילו האידיאל שהוא הזדהה איתו, שהמחבל לא ייכנס, אתה חזק, בזאת שלהם לגוף, אבל זה גם הזדהות. אז תמיד יהיה הזדהות? או ש... כשיש הזדהות, אם יש או אין, זה לא קשור לי, אם יש לך או אין לך גוף. אז זה. לא. כן, יש, יש, יש. תמיד יש הזדהות. אם את קיימת, אז יש הזדהות עם משהו. אם אני קיימת. יש תודעה של משהו קיים. אני אתן לך דוגמה. נגיד, ניקח אותך, נוריד לך את הגוף הכל, נשים אותך בחלל החיצון. בסדר? אין לך שום דבר, רק בחלל החיצון. את יודעת על מה תחשבי כל היום? על האני עצמו. אז עם מה הכי תזדהי? עם האני עצמו. אז מה הכי לא תרצי שיקרה? שהוא ייעלם. כאילו את כל הפוקוס הנגטיביות שיש לך, אני לא רוצה שעשו ככה, אני לא רוצה שעשו ככה, אני לא רוצה שעשו ככה, את כל זה נרכז על אני לא רוצה להיעלם. זה אותו דבר, רק במינוי, רק על דבר אחר. היום את מפחדת להיעלם? לא. מפחדת שלא יקרה גם, ושלא יקרה גם, ושלא יקרה גם. עכשיו בואי נגיד שנוריד את הכל, חלקית. עכשיו בואי נגיד שנוריד את כל הדברים, אז הכל יתנקז לפחד הראשון. כאילו הוא לא יוכל להתפצל החוצה, הוא יתנקז על הראשון. בסיכומו של דבר, את הבנת את זה? בסיכומו של דבר, יש אני, יש רצון, יש פחד, סבל, מה שאת רוצה. יש הזדהות, כן, זה הגוף שלך. הגוף שלך הוא האני שלך. עליו, את לפעמים יכולה להגיד, זה אני, נרחיב, נצמצם, אבל בסוף זה, בסוף זה אותו דבר, אתה רואה? בסוף זה אותו דבר. אז או שתסבול מאלף דברים קטנים, או שתסבול מדבר הזה גדול, אבל זה אותו דבר. אבל שזה שונה, אבל בסוף זה אותו דבר. אז מה עושים? מה עושים? מבינים את זה.
אפשרות, תכלס, כי עכשיו... אם תביני את זה, אז אם תביני את מה שדיברנו עכשיו, אז, או שתגידי, מקובל עליי שתמיד יש לי הזדהות, או שתגידי, לא מקובל עליי שתמיד יש לי הזדהות. אם תגידי, או שתגידי, גם מקובל עליי וגם לא מקובל עליי. עכשיו, בפועל, את אומרת, גם מקובל עליי וגם לא מקובל עליי. עכשיו, אם תגידי, יותר מקובל עליי שיש הזדהות, תישארי פה. אם תגידי, תקשיב, לא מקובל עליי שיש הזדהות, ויותר לא מקובל עליי שיש הזדהות, מאשר כן יש הזדהות, באותו רגע לא תהיה יותר. אם לא תרצי להיות קיימת, לא תהיה קיימת. אף אחד לא מכריח אותך להישאר בכיתה. מכירה את זה? מכירה את זה? אף אחד לא מכריח אותך. אם כל כולך תגידי, אני לא רוצה שום הזדהות, לא יהיה לך שום הזדהות. נגמר לך רצונות כלפי העולם, ואת לא רוצה יותר כלום, ונגמר הסיפור. מספיק שאני רוצה? מספיק שתרצי. כן, מה שאת רוצה, רק שתרצי את זה. את בהזדהות, כי את רואה...